שלום וברכה. יש עכשיו שיעורים במסגרת הזאת של ידידי הרב אמנון על פרקי אליהו. סיכמנו שאני אתן להשלמה על פרקי אלישע. אלישע היה תלמידו של אליהו. נדבר היום קודם כל בראש ובראשונה על משיכתו של אלישע לנביא. כאשר אליהו חוזר להר חורב והשם אומר לו שם, אחרי הקנאה הגדולה שלו. ויאמר אדוני אליו, לך שוב לדרכך מדבר דמשק, ובאת ומשכת את חזאל למלך על ארם. שכחתי לומר, אני במלכים א', פרק י' ת', פסוק ת' ו', אפשר לעקוב יחד איתי, אפילו רצוי. ואת יובל נמשי תמשך למלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה, תמשך לנביא תחתיך. והיה נמלט מחרב חזאל ימית יהוא, והנמלט מחרב יהוא ימית אלישע. בינתיים יש כאן סדר ברור, למשוח קודם את חזאל, אחר כך את יהוא, אחר כך את אלישע, וגם שלושתם באים להרוג את כל עובדי הבעל, וכתוב כאן הנמלט מחרב חזאל, ממש על פי אותו סדר, ימית יהוא, והנמלט מחרב יהוא ימית אלישע. אנחנו נראה שהמשיכה הייתה בקווים אחרים. סוגיית הנמלט מחרב ומתי קרתה עוד תעסיק אותנו רבות. ממשיך השם ואומר לאליהו, וישרתי בישראל 7,000. כל הברכיים אשר לא חראו לבעל וכל הפה אשר לא נשק לו. טוב, וילך משם וימצא את אלישע בן שפט, והוא חורש 12 צמדים לפניו, והוא בשניהם העשר, ויעבור אליהו אליו, וישלך אדרתו אליו. נדבר רק על הפסוק הזה של המפגש עם אלישע בן שפט, מאבל מחולה, מוכר לנו בביקת הירדן, והוא מוצא אותו. חורש 12 צמדים לפניו, הוא בשני מהשאר, כל השאר זה משרתים שלו, פועלים שכירים שלו. והקורא שואל את עצמו, מה קורה פה? רק עכשיו נסתיימו כ3 שנות רעב, אולי 2 ומשהו, על פי הירושלמי זה היה 2 ומשהו, אולי אפילו 1 ומשהו, אולי אפילו 18 חודש או 14 חודש, עדיין זה היום על פי הפשט. כמעט 3 שנות רעב, קשות ביותר. אנחנו מוצאים שם אישה אלמנה שבעלה כבר מת וכנראה מת ברעב, היא הולכת לקושש כמה עצים, היא אומרת, ועדי ועשיתיו לבני ולי ואכלנו ומתנו. אנשים נמצאים שם על סף רעב, כולם לשונם נשתה בצמה. אליהו באמת הביא לכך שהקדוש ברוך הוא יוריד גשמים. אבל יש לנו כאן תיאור רצוף. הריגת כל נביאי הבעל ונביאי האשרה, ואחר כך הריגת נביאי השם על ידי זבל. אליהו שבורח יום אחר כך. יום אחרי הסיפור הזה. אליהו בורח ל-40 יום לאחורה, כלומר אנחנו נמצאים פה 41 יום אחרי רעב נורא. וכבר אנחנו מוצאים מישהו שיש לו 12 צמדי בקר, ויש לו משרתים או פועלים שכירים, והוא צריך לחרוש שדות גדולים שחורשים אותם עם כל כך הרבה בקר. על פניו סיפור שנראה מנותק לגמרי מהצרה שעם ישראל נמצא. מישהו גר שם באיזשהו מקום אחר, ששם אולי הרעב לא פגע כל כך. אזור נחל הירדן, אנחנו יודעים שגם בנחל קרית היה מים, גם אחרי שזרם לירדן, היו שם מים והיה שם מזון, גם בתקופה של העם היה מאוד קשה. ונמצא שם אלישע בן שפט ליד הירדן, ושם הכל טוב, והוא חורש את זאתיו, מנותק לגמרי מצרת העם. אליהו עוד לא מושך אותו, אבל הוא זורק אדרתו עליו. מה המשמעות בגד? מה המשמעות בגדו של הנביא שנזרק לפתע על מישהו
ופתאום כל רוחו משתנה מחמת הבגד. אי אפשר ללמוד את פרשת תצווה, ואחר כך את פרשת צו, ולראות מה, ואחר כך את פרשת החרימות, ולראות מה משמעות לבישת בגדים, ואיך הדבר הזה משפיע על הליכים רוחניים. הכהנים צריכים להיות אנשים קדושים. ומה התורה מעריכה כל כך בענייני בגדים? מה זה בגד? אנשים עם העטפה חיצונית. למה זה כל כך חשוב? חייבים לקרוא את הפסוק הזה כאן ולראות איך אדם משתנה כשנזרקה עליו הדרת. כדי להבין מהי משמעות בגדים, זה כמובן מוביל אותנו עד לפרשת גן העדן, ועד למשמעות הבגדים שם, אבל אנחנו לא נרחיב בזה כרגע. אבל מה יכולה להיות משמעות של בגדים? הוא זורק את הדרתו עליו, ואז נאמר, וישלך הדרתו אליו, ויעזוב את הבקר, ויאמר לצורכי אליהו, ויאמר שוכנה להביאו לי מי ולך אחריך, ויאמר לך שוב, כי מה עשיתי לך. פתאום, האיש הזה, בעל הרכוש הגדול, שלא ברור מה הקשר שהיה לו אל צרת העם, ואולי לא היה כל כך קשור לצרת העם, מוכן לעזוב את כל הרכוש הגדול, ולרוץ אחרי אליהו הנביא, מי יודע לאן, ולהיות המשרת שלו. והכל רק מחמת בגד שהושלח עליו. מהי משמעות בגד? מהי משמעות החלפת בגדים ביום הכיפורים? מהי משמעות הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים, כשאנחנו מדברים על בגדים שיש בהם קדושה? אולי מהי משמעות? לבישת טלית אצלנו? אבל הנה, יש כאן תיאור, כמו בסיפור ידוע על הטלית של החוזה מלובלין. לא, תספר כרגע סיפור חסידי. אליהו משליך הדרתו על אלישה, והוא עוזב את הכל, והוא רק אומר, בוא, אני הולך לתת נשיקה לאבי ולאמי, והולך רגע, הולך להיפרד ולהגיד שהלכתי. הוא אומר לו, לך שוב, כי מה עשיתי לך? על פי המשך הסיפור, אלישה לא חוזר לתת נשיקה לאבי ולאמו. כי אליהו אמר לו, האם אתה רוצה לשוב? בסדר, מה אני עשיתי לך? אני אמרתי לך מילה, אבל די ברור. אלישה ילך לתת נשיקה לאבא ולאמא, לא ברור אם הם ייתנו לו לחזור או לא ייתנו לו לחזור, אבל אם ייתנו לו לחזור, כבר אליהו לא יהיה. אנחנו יודעים מכל האגדות ומכל הסיפורים, אליהו פתאום מסוגל לפרוח. הרי עובדיהו אמר, והיה אני אלך מאיתך ורוח השם יישאך, על אשר לא ידע. ובאתי להגיד לאדוני לאחיו, ולא ימצא אחיו, והרגני. רוח השם יישאך. אם אלישע יגיד לו, רק רגע, אני הולך לתת נשיקה לאבא ולאמא, הוא יבוא, הוא לא ימצא מחדש את אליהו. אנחנו מכירים סיפור כזה באגדות שלנו, מהארי הקדוש שאמר לתלמידיו, בשעת קבלת שבת, הגיע משיח, בואו נלך עכשיו לירושלים ונקבל את פניו. אמרו לו, טוב, אנחנו רק הולכים לנשים שלנו, להגיד להם שאנחנו הולכים. אמר, טוב, נו, זהו, כבר הפסדתם. יש איזשהו רגע של גאולה, אליהו לא יחכה. וליל הסדר. אנחנו פותחים את הדלת לאליהו, למה? הוא יבוא, ידפוק בדלת. עד שאנחנו נחפש את הג'ינג'י עם המפתח, ואיך בדיוק פותחים, ומי בדיוק יפתח, אליהו ייעלם. הדלת כבר צריכה להיות פתוחה. לא כדי שאליהו יכנס פנימה לחלק לנו אגוזים, ובואו נעזוב לצורך העניין כלבין קיפניס וכל מיני סיפורי ילדים. אליהו לא יבוא אלינו הביתה. אליי הוא לא יבוא הביתה. אני לא מזמין אותו ואין לו מה לחפש את שלי. אבל אליהו יעבור בחוץ בדרך לירושלים כדי לגאול את עם ישראל. והדלת כבר צריכה להיות פתוחה כדי שאנחנו נרוץ אחריו. כי לא יהיה זמן לפתוח את הדלת. הדלת כבר צריכה להיות פתוחה. והנה אלישע מחכה, חכה לי 10 דקות. לא. אתה רוצה תלך. אני לא עשיתי לך שום דבר. ואז וישוב מאחריו. אבל מעניין, הוא לא בא אחריו מיד. אבל הוא לא גורע ממנו עין. נמצא לידו. אני קורא פסוק כ"א, וישוב מאחריו, ויקח את צמד הבקר ויזבחהו, ובכלי הבקר בשלם הבשר, ויתן לאב ויוכלו, ויעקב וילך אחרי אליהו וישרתהו. הוא לא גורע עין מאליהו, אבל הוא לא בא אחריו. הוא לוקח את צמד הבקר, שוחט אותו, שמת בקר של חרישה,
מה אתה הולך לשחוט? שברים של חרישה, שברים לחרישה הרבה יותר יקרים מאשר שברים לשחיטה. לשחיטה אנחנו לוקחים בדרך כלל שברים חולים או חלשים. הוא הולך, מבשל, אני מתאר לעצמי שגם הולך לפני כן ומוציא את החלב, מדקר את החלב, זה הרבה זמן. ונותן לעם ויוכלו, העם זה המשרתים, ואולי זה עוד אנשים שמחכים שם. אלישע כאן מתחבר עם משהו לא היה מחובר עד עכשיו. עם צרתו של העם. עם הרעב הגדול. והוא לוקח משלו ונותן לעם ויוכלו. אי אפשר כמובן שלא להשוות את זה לסיפור שכולנו מכירים היטב בספר שמואל, ובואו נקרא את זה על נחש העמוני שצר על יבש גלעד, ואיך לא, ובואו נקרא, ויבואו מלאכי גבעת שאול, אני קורא בפרק י' א', בשמואל א', פסוק ד', ויבואו מלאכי גבעת שאול, וידברו הדברים באוזניהם, ויישאו עם את קולם, ויישאו כל העם את קולם, ויבכו, והנה שאול בא אחרי הבקר מן השדה, ויאמר שאול, מה לעם כי יבכו? גם הוא חוהש עם הבקר בשדה, ולא נמצא ולא מחובר לצרת העם, כי הוא לא ידע, כמובן. ויספרו לו את דברי אנשי יבש. ותצלח רוח אלוהים אל שאול ושמע את הדברים האלה ויקר רפו מאוד, ויקח צמד בקר וינתחהו. וישלח בכל גבול ישראל ביד המלאכים לאמור אשר איננו יוצא אחרי שאול ואחר שמואל, כי יעשה לבקרו ויפול פחד אותה על העם ויצאו כאיש אחד. כך צומח מנהיג. לקח את שני שורי החרישה, שחט אותם, כאן במקרה הזה לא לצורך אכילה, ואמר, אתם עכשיו יוצאים אחריי, אני ויתרתי על השברים שלי. שברים זה כל הרכוש. אני ויתרתי על המכונית. נשים לב, בשבוע האחרון, איזו תהילה. קצרה ראש ממשלת ניו זילנד, שהודיע שבצרה הזאת היא מוותרת על חצי המשכורת. יש דמיון. למה המנהיגים שלנו לא יודעים את זה? לשחוט את השברים שלהם ברגע הזה. ועכשיו אנחנו בצרת העם. ואלישע ממש כמו שאול שוחט את שני השברים, עכשיו אני מפסיק לחרוש את השדה האישי שלי, ועכשיו אני הולך להציל את העם. נזכר במשל יתם, הלוך הלכו העצים למשוח להם מלך, ואומר שם כל עצה, חדלתי את תירושי וכולי, אשר שמח אלוהים ואנשים, והלכתי לנו אל העצים. מה יש? מה דרשו ממך ללכת להושיע את העם? אני אומר את זה קצת בביקורת על משל יתם. אבל לא משנה, בשני המקומות האלה, שני מנהיגים שחטו את השברים, את צמד הבקר, שם זה כדי לגייס את העם למלחמה, כאן זה בגלל שהעם רעב, ואנחנו נמצאים אחרי רעבון גדול. קחו, תאכלו. וכאן הופך אלישע למנהיג, לא למנהיג במובן של מלך, אבל למנהיג במובן של נביא, גם נביא הוא כמובן סוג של מנהיג, ועד כמה אלישע היה מנהיג, ועד כמה הוא היה מנהיג דווקא משנות רעב, אנחנו נראה עוד בהמשך. וגם בשנות הרעב, לעולם לא נוכל להבין את אלישע ואת מה שהוא עשה. אם לא נזכור שברעב הגדול כאן הוא שחט את שני השברים שלו, ונתן לעם ויוכלו, כמו שאמר, ויתן לעם ויוכלו, ויקום וילך אחרי אליהו וישחטהו. כאן הסיפורים ממשיכים בדברים שאין להם קשר לאלישע. אנחנו כמובן לומדים את ענייני אלישע בלבד. אנחנו עוזבים את מלחמות אחאב בארם בשלב הזה. אנחנו נגיע אליהם. וכמובן סיפור כרם נבות איננו קשור. ואנחנו עוברים לסילוקו של אליהו. סילוקו של אליהו, אנחנו נעמוד על זה ממש בקצרה, כיוון שהדברים האלה אין מלכות נוגעת בחברתה, אבל כמלוא הנימה, אני אאלץ פה לגוע. מדובר על אחזיה בן אחאב, שהלך לשאול אם יחיה מחולי זה, הלך לשאול בבעל זבוב, פוגש אותו אליהו, אומר לו, מה אתה הולך לבעל זבוב, ומבלי אין אלוהים בישראל? ואחזיה שולח אליו צבא, כל פעם שר חמישים עם כל חייליו, והם אומרים לו, איש האלוהים המלך דיבר רדע, או איש האלוהים מהרה רדע.
ויענה אליהו, אני קורא במלאכים ב' פרק א', פסוק י', ויענה אליהו וידבר אל שר החמישים, ואם איש אלוהים אני תרד אש מן השמיים ותאכל אותך ואת חמישך, ותרד אש מן השמיים ותאכל אותו ואת חמישיו. שוב, ויהיה שוב וישלח אליו שר החמישים אחר וחמישה ויען, וידבר אליו איש אלוהים, כה אמר המלך מהרה רעדה. וידבר אליהו וידבר, ויען אליהו וידבר אליהם, אם איש אלוהים אני תרד אש מן השמיים ותאכל אותך ואת חמישך, ותרד אש אלוהים מן השמיים ותאכל אותו ואת חמישיו. פעמיים זה קרה. שר החמישים השלישי מתחנן, מבקש על נפשו ועל חייליו. בסדר. אליהו יורד יחד איתו. אבל ברור, הדור איננו ראוי לאליהו. המקום שנמצא אליהו, שם נמצאת שכינה. לא תמיד טוב ששכינה תהיה עם העם. בואו נקרא את הפסוקים במלאכי. כשמדברים על זה, קראנו אותם לא מזמן בשבת הגדול, ונראה אותם במלאכי פרק ג'. הנני שולח מלאכי ופינת דרך לפניי. אגב, הפרק הזה מסתיים, כמובן, וכאן הוא קשור אלינו, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. וכאן הנה המלאך, כלומר אליהו, הנני שולח מלאכי ופינת דרך לפניי. ופתאום יבוא אליך לא האדון אשר אתם מבקשים, ומלאך הברית אשר אתם חפיצים, הנה יבא, אמר אדוני צבאות. ומי מחלקל את יום בואו, ומי עומד בראותו, כי הוא כאש מצרף וכבורית מחבשים. עם שנמצא בדרגה כל כך נמוכה, אם שכינה תהיה בתוכו, זה ממש כמו שנאמר למשה אחרי חטא העגל, ושלחתי לפניך מלאך, כי לא אלה וקרבך, כי עם כשעורף אתה, פן החלך בדרך. אני לא יכול להיות איתכם. מי עלול לחלות אתכם? נדב ואביהו היו אנשים צדיקים, עשו טעות אחת, ותעשה אש מלפני השם ותאכל אותם. אתם רוצים שהאש תאכל את כולכם? והנה, כאשר ביקש שר החמישים השלישי, שהאש לא תאכל. ממילא אנחנו מגיעים, והיא בעלות אדוני את אליהו בסוערה השמיים, וילך אליהו ואלישע מן הגלגל. עוד מעט אנחנו נראה את אליהו עולה ברכב אש וסוסה של השמיים, כלומר, האש במקום שתרד ותאכל את כל האנשים הבלתי ראויים, עולה בחזרה לשמיים. ורבותיי ורבותיי, יש לזה מחיר. אם האש עולה בחזרה לשמיים, כלומר, השכינה לא תשרה עם עם ישראל. אבל אם חלילה השכינה תמשיך להיות עם עם ישראל, ועם ישראל איננו ראוי, אז האש אוכלת אותו. וכאן זה הרגע של המבחן. והיא בעלות אומנה את אליהו בסוערה השמיים, וילך אליהו ואלישע מן הגלגל. כלומר, אליהו עומד להסתלק. עכשיו אנחנו מבינים מה פשר משיכת אלישע. אלישע נמשך לימים שבהם השכינה עם אליהו הסתלקו לשמיים. מה טיבו של נביא? אני אגמור באיזושהי הלצה חבוטה. שמעתי אותה ממורי ורבי הרב עמיטל, זכרונו לברכה. ואולי נספר אותה ולא כהלצה, אלא כדבר רציני. נספר את אותה הלצה על איזה חסיד שנקלע פעם לבית מדרש, חיפש משהו להתעסק איתו עד שתתחיל התפילה. ההלצה זה כבר שחסיד הגיע למניין לפני שהתחילה התפילה, זה כבר בדיחה, אבל לא משנה, החסיד הגיע, חיפש משהו, מצא תנ"ך, דפדף, התחיל לקרוא מלאכים ב', התחיל לקרוא את כל הניסים של אלישע, יש פה הרבה ניסים והרבה מופתים, אנחנו עוד נראה את צלוחית השמן שאיננו ירוקלה, ואחר כך את הגרזן שצף על פני המים, אנחנו נראה את זה. קורא את זה, החסיד מתפעל ואומר על אלישע, ממש כמו הרבה. יש כאן משהו להגני בהערצה הזאת של המופתים, אבל אלישע יהיה מלא מופתים. למה? כאן אנחנו מתחילים לגלות את התשובה. המופתים של אלישע יהיו קשורים בפסוק שקראנו כאן. ויהי בהעלות אדוני את אליהו בסוערה השמיים, וילך אליהו ואלישע מן הגלגל. כלומר, עליית אליהו לשמיים, משמעותה סילוק שכינה מעם ישראל עם כל המחירים הכבדים מאוד שאנחנו עוד נדבר עליהם. שם יעשה אלישע את המופתים הקטנים
כדי שנדע שחלילה לא עזב אלוהים את הארץ, גם אם שכינה הסתלקה. נצטרך גם את המופתים הקטנים האלה. מה בדיוק יעשה אלישע? ומה יהיה? מה יהיה טיב התנהגותו עם העם? על זה ניגע כבר בעזרת השם בשיעור הבא. שלום.